אוקיי, המטרה לעבור על, בוא נקרא לזה קרסול, גישה לקרסול, ונעבור על כמה דברים בקרסול. אז אם יש לנו את הרגל כאן, אנחנו רוצים לדבר על האזור הזה, איפה שנמצא לנו האכילס טנדון, וכל הדברים האלה. אז אם אנחנו מסתכלים על אזור הקרסול, יש לנו חלק לטרלי של האזור הזה, איפה שנמצא הלטרל מלאולוס, יש שם גידים שיכולים להיפגע. ואם אנחנו מסתכלים על החלק המדיאלי, אז גם יש לנו שם גידים, זה יותר נדיר, שיכולים להיפגע. אנחנו יותר נדבר על החלק הלטרלי מבחינת הגידים. פה בחלק הלטרלי, שם יש את הגידים העיקריים, אנחנו נדבר על anterotalofibular ligament, ATFL, על calcaneofibular ligament, על CFL, ועל posterotalofibular ligament. זה יהיה בחלק הלטרלי, אלה הליגמנטים העיקריים שנדבר עליהם. ובחלק המדיאלי, מבחינת ליגמנטים, יש את ה-MCL, Medial Collateral Ligament, שגם נקרא Deltoid Ligament, שהוא בנוי מקבוצה של ליגמנטים, שאני לא אפרט אותם. אוקיי? אז גם בחלק הלטרלי וגם בחלק המדיאלי, בעיקרון, יש לנו ליגמנטים שיכולים להיפגע, בעיקר זה גובר בחלק הלטרלי. בחלק המדיאלי, מה שעוד נוסף לנו, זה שיש פה איזושהי תעלה שעובר בה פלקסור הלוסיס לונגוס, נכון, עובר שם, וגם טוב, אז אכן כך, אז עובר פה בתוך התעלה טיביאליס פוסטריו ופוסטריו טיביאל נרב, גם שהתעלה הזאת חשובה בגלל שיש סינדרום שנקרא טרזל טאנל סינדרום, שהוא מתבטא, לא יודע אם אני כותב, אני לא כותב נכון, טאנל סינדרום, שהוא מתבטא בגלל שיש פה לחץ על טיביאליס פוסטריו, בכאב שהוא שוטינג פיין, שהוא עובר מכאן לחלק הפלנטרי של הרגל, יכול להיות נמנס, תחושה של חום, ודברים כאלה. ופה אנחנו יכולים לטפל את זה בעיקר בטיפול שמרני מטפלים, רק לעתים רחוקות צריך ניתוח, יש כל מיני טיפולים שמרניים נגד כאבים, לפעמים מזרקות ודברים כאלה. אוקיי, זה היה טרזל טאנל סינדרום. אז, אוקיי, אנחנו חוזרים לקרסול שלנו. בחלק הלטרלי אמרנו, יש לנו גידים שנפגעים. בחלק המדיאלי יש לנו את ה-MCL שנדיר שהוא נפגע, ואת הטרזל טאנל סינדרום. יש לנו בחלק האנטריורי, מה שנקרא, אימפיג'מנט. בטוח שאני לא כותב את זה נכון, אימפיג'מנט סינדרום. יש לנו את הקפסולה גם בחלק הקדמי, שגם יכולה להיפגע, ואימפיג'מנט סינדרום זה בעצם שאיזשהו, בדרך כלל בספורטאים, יש איזשהו רכיב שגורם ללחץ בחלק הקדמי, נגיד אם קיבלנו טראומה ויש שם איזה זיז או סטאופית או משהו כזה שלוחץ לנו על מבנים, אז אימפיג'מנט סינדרום. אם יש לנו איזשהו אטלט שעושה המון שרירים ויש שם התנפחות של שרירים שגורמים ללחץ מכני, זה אימפיג'מנט סינדרום. אבל בדרך כלל אנחנו מדברים על זה בתוך טראומה, על אימפיג'מנט סינדרום, ובהתאם לזה יהיה האידיאולוגיה. החלק האחורי יש לנו בעיקר את האכילס טנדון, שם אנחנו יכולים למצוא דברים כמו אכילס טנדוניטיס, שיהיה לנו כאבים למגע באזור, ויש גם אכילס טנדון רפצ'ר, שם יש לנו ממש מבחנים, תומסון טסט, שבודק את הדבר הזה, וברגע שיש לנו אכילס טנדון רפצ'ר, אז קיבוץ של החלק האחורי של השוק לא יביא לפלנטה פלקציה של הרגל, כלומר גיד האכילס לא יפעל. בדרך כלל באכילס טנדוניטיס אפשר לטפל שמרנית, אבל באכילס טנדון רפצ'ר, בדרך כלל הטיפול יותר לכיוון ניתוחי, בעיקר לצעירים ולאלה שרוצים לחזור לפעילות. אפשר לטפל שם עם כל מיני ברייסים ודברים כאלה, אבל בעיקר טיפול ניתוחי הם רוצים לתקן את המצב. טוב. מה עוד שלא נאמר? אוקיי. אז, דיברנו על בואו נתחיל לדבר קצת לפרוטרוט רגע. אז דיברנו על הליגמנטים שיכולים להיות בצד הלטרלי, שזה ה-ATFL, CFL ו-PTFL. אז בואו נדבר קצת על המבחנים והכל. אז ATFL, אם אנחנו מדברים על השכיחות של מי נפגע, אז קודם כל ATFL, אחרי זה CFL ואחרי זה PTFL. PTFL הוא הכי חזק.
אז ATFL, anterior fibular ligament, ברגע שאנחנו עושים inversion ו-plantar flexion, הוא הראשון שהעומס נמצא עליו, הוא, כמו ששמו אומר, anterior talofibular, מחבר בין הטלוס לפיבולה, ליגמנט, והוא בחלק אנטריורי, חלק אנטריורי לטרלי, וברגע שאנחנו עושים inversion ו-plantar flexion, ונתקעים, כמו למשל בכדורגל או משהו, אז הוא הראשון להיקרה. הוא הראשון להיקרה, ובדרך כלל אנחנו יכולים לעשות drawer test, שאנחנו לוקחים את הרגל שלנו, בצורה כזאת, מחזיקים פה יד, פה יד, דוחפים את זה לשם, דוחפים את זה לשם, ואנחנו מרגישים חוסר יציבות, בגלל שהגיד נפגע. זה נקרא drawer test באזור, יש הרבה drawer test, גם יש בברך, אבל פה זה drawer test לקרסול. אבל עדיין, אם רק ה-ATFL נפגע, עדיין אפשר לומר שהקרסול יהיה יציב, כי כדי שהוא יהיה לא יציב אנחנו צריכים שני פגיעות, או שאנחנו נראה גם לפעמים שפגיעה במלאולוסים, שהיא באה עם ליגמנטים, יכולה להביא למשהו לא יציב, אבל כשאנחנו מדברים מבחינת ליגמנטים, אז אנחנו צריכים גם שה-ATFL וגם שה-CFL ייפגעו כדי שיהיה לנו קרסול לא יציב, וכשאני אומר CFL זה איזשהו ליגמנט שעובר בערך בחלק הזה, מחבר בין הקלקנאוס לפיבולה, הוא בחלק לטרלי, לא המדיאלי, והוא יותר קשה לו להיקרה, הוא השני בשכיחותות בקריאות, ורק שה-CFL וה-ATFL ביחד נקראים יש חוסר יציבות. PTFL הוא בחלק האחורי, פוסטרו טלו פיבולה, מחבר בין הטלוס לפיבולה, ליגמנט, והוא בחלק האחורי הלטרלי, קשה לליגמנט הזה להיקרה, הוא ליגמנט חזק, ולכן אם הוא נקרא, כנראה היה פה איזה פגיעה משמעותית, ותחשבו על טראומה משמעותית. אוקיי, אז עוד גיד שיש לנו, זה אותו האכילס טנדון, שכבר קצת דיברנו עליו, אז אני לא ארחיב. אני רק אומר שכשהוא נקרא, אז יש לנו מה שנקרא תומסון טסט, שתומסון טסט, אומר לנו שאנחנו משקיפים את המטופל לרגל למטה, נגיד אכילס כאן, ואנחנו מקבצים פה את החלק הזה, ומצפים שבתגובה, בגלל קיבוץ השריר האחורי, הגיד אכילס יפעל, ויביא לפלנטר פלקציה, פלנטר פלקציה של כף הרגל, זה התפקיד של גיד אכילס, וברגע שאנחנו רואים, שאנחנו עושים טונסון טסט, לוחצים כאן, ואין פלנטר פלקציה, בתגובה, זה מכוון אותנו גיד כנראה קרוע, שוב פעם, הטיפול בגיד קרוע כזה הוא בדרך כלל ניתוחי לצעירים ולמי שרוצה לחזור לפעילות. אוקיי. עכשיו, בואו נחזור רגע אחורה. זוכרים שאמרתי שאם ATFL נפגע וגם CFL, שניהם נקראים, אז הקרסול להציב. עכשיו, השאלה איך אנחנו בודקים את זה. התשובה היא, יש לנו טיל טסט, שהוא לוקח את הרגל ועושה לה inversion, וברגע שהוא רואה מרווח בין הטלוס לקלקנאוס שהוא גדול מהרגיל, נגיד תשווה את זה לרגל הבריאה, אז זה מסמן לנו פגיעה ב-CFL וה-ITFL. אוקיי, עכשיו מבחינת שברים, בדרך כלל מה שנשבר פה זה המדיאל מלאולוס ולטרל מלאולוס, שברגע שיש שבירה של שניהם, אז הקרסול לא יציב, או ברגע שיש שבירה של אחד מהם עם פגיעות ליגמנטים, אז גם הקרסול יכול להיות לא יציב. למה זה חשוב? מכיוון שבעיקרון שברים בקרסול אפשר לטפל באיזה חודש-חודשיים של קאסט, של גבס צירקולרי כזה, אבל אם יש לנו קרסול לא יציב, המצב שונה והטיפול הוא בדרך כלל ניתוחי יותר. לכן חשוב לשים לב לזה. אוקיי, עוד דברים שיכולים להיות לנו זה אוסטאופורוזיס, אוסטאוארטריטיס, שיכולה לבוא לידי ביטוי בין המפרקים כאן, ובדרך כלל הטיפול הוא שמרני. אפשר לטפל בכל מיני הזרקות של סטרואידים ודברים כאלה, אבל זה הטיפול בדרך כלל. מה יש לי עוד לומר על הקרסול? בעצם זה הרוב מה שאני לפחות רציתי לומר על הקרסול. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב. קרדיט לספר פוקט מולס מקולקלת על דיאגנוזיס. רק נעשה חזרה קצרה. אז דיברנו על הקרסול, בחלק הלטרלי יש לנו תגידים, ATFL, CFL ו-PTFL, והם יכולים להיקרא ובעקבות זה התסמינים. בחלק המדיאלי יש לנו גם ליגמנטים, יש לנו את ה-MCL, דלטואיד ליגמנט, נדיר שהוא נקרא, אבל הוא יכול להיקרא גם כן, ויש לנו את ה-Tarsal Tunnel,
שם יכול לקרות טרזן טאנל סינדרום, ללחוץ על הפוסטרו-טיביאל נרב ולגרום לשוטינג פיין שהולך גם לכף הרגל. יכול להיות לנו גם, שלא אמרתי את זה, פוסטרו-טיביאל טנדוניטיס, הטנדון שלו עובר כאן. אפשר לבדוק את זה על ידי פלנטר פלקציה ואינוורז'ן, שהם יפעילו כאב על הפוסטרו-טיביאל ליגמנט, שלפעמים, אוקיי, לא נתעסק פה עם שין ספלינט, אבל לפעמים כשזה עולה לחלק המדיאלי של הטיביה, זה יכול לזכר, ויש רגישות באזור, זה נקרא שין ספלינט, ובהתאם לזה, שוב פעם פלנטר פלקציה, אינוורז'ן יכול להפעיל לחץ על הגיד הזה. אוקיי, אז אנחנו הולכים אחורה, יש לנו את האכילס טנדון, שיכול להיות עם טנדוניטיס, ויכול להיות רפצ'ר. רפצ'ר, תעשה תומסון טסט, ותבדוק אם יש פלקציה, אם אין. תחשוב על רפצ'ר, שהטיפול בו ניתוחי. חלק הקדמי יש את הקפסולה, ויש את ה-impeachment syndrome, שזה בעצם איזושהי פגיעה שגרמה לכך שיש איזה, לא יודע, אוסטאופיט או משהו, שלוחץ על הרקמות באזור הזה, בדרך כלל מתחילים בטיפול שמרני, במקרה של impeachment syndrome. דיברנו גם על שברים, בלטרל מלאוס, מדיאל מלאוס, אם שברים כן או לא נלווים בליגמנטים, ובהתאם לזה החלטה אם זה יציב או לא יציב, ואם זה יציב אז קאסט 1-2 חודש, אם זה לא יציב זה כנראה צריך ניתוח. זה בעצם אנחנו, אני מסיים, זה היה על קרסול, על ההיבטים על הקרסול, תודה רבה לכם, אם יש תיקונים מאוד תוספות בבקשה לכתוב, כמובן בטח נראה לי שיש תוספות, זה רק מהזיכרון שלי, סליחה אם טעיתי במשהו, וזה הכל.